אנחנו חושבים שמאוד ברור שאנחנו, שכל קבוצה בדיבייט הזה רוצה שיהיה לה קריטריון, אז בואו נציב את הקריטריון שלנו למה זה אומנות טובה, ולמה אנחנו חושבים שמקבלים פחות ממנה בצד שלנו. אומנות טובה היא אומנות שמעבירה את המסר של האמן דרך לעורר רגשות. כן, אני יודע, נשמע קצת קאונטר אינטואיטיבי לצד מם, עוד שנייה נדבר על זה. למה זה הקריטריון שלנו? אז אחד, כי אומנות בטבעה היא פרפורמטיבית. אם אני כותב למגירה, אנחנו לא חושבים שזה נחשב אומנות אם אני לא מפרסם את זה. אני חושב שאנחנו מדברים פה בדיבייט רק על אומנות שמפרסמים בכלל, שמנסה שאנשים אחרים יראו אותה, יחוו ממנה חוויות, כן? כדי שיזכרו אותה אומנות, כדי שיזכרו אותי, וכדי שיזכרו את מה שאני בתור אמן מנסה לומר. ושתיים, אומנות היא ייחודית במובן הזה. היא יכולה להעביר מסרים שאי אפשר להעביר שלא דרך אומנות. למשל, קחו את הציור גרניקה, כן? שתלוי עכשיו באום, כי הוא נהפך לסמל של המלחמה. פרים ואנשים צועקים, פיקאסו, אתם מסתכלים על זה, אתם מרגישים משהו שאתם לא יכולים להעביר בנאום או במילים. או שמשמעותית הרבה יותר קשה להעביר בנאום ובמילים. למה? כי זה מקיף את החושים שלנו בצורה אחרת. כי אנחנו שומעים מילים כל היום, כי אנשים כל הזמן מדברים אלינו, מנסים לשכנע אותנו. אומנות זה משהו שהוא הרבה יותר נדיר, והוא גם פונה לחושים שהם לא שמיעה. פונה לראייה, פונה לריח, לא יודע, כל מיני דברים כאלה. אומנות יכולה לעשות את זה באופן ייחודי ולפנות לאנשים בצורה ייחודית, כן? ושלוש, אנחנו חושבים שהאמנים עצמם ייחודיים, הם אנשים שיש להם את היכולת לגשת לרגשות של אנשים, יכולת שאין לכולנו. אם אני אנסה לצייר כבשה ותצא לי קופסה, אתם לא תגידו שזה ציור טוב, הוא לא יעורר בכם הרגשות. אמנים שמסוגלים לעשות את זה הם אנשים ייחודיים ואנחנו מעריכים אותם על זה. ולכן אומנות טובה היא אומנות שמעבירה מסר של האמן דרך לעורר את הרגשות, כן? בואו נדבר על שלוש סיבות ללמה אנחנו מקבלים פחות אומנות כזאת בעולם של אופוזיציות. כן. מה אתם חושבים שזה אומנות שספציפית אנחנו נראה לגרום שם? אומנות שכוללת פגיעה עצמית, אומנות שכוללת להרעיב את עצמי, לקשור את עצמי, לפגוע בעצמי, לדמם, אומנות לקשור את עצמי ברחוב, whatever. אנחנו חושבים שפגיעה עצמית די ברור לנו מה זה, ולא נראה לי שקשה שאופוזיציות יהיה קל לעשות אביוז. אז הסיבה הראשונה שאנחנו חושבים שאנחנו מקבלים פחות העברה של המסר שהאמן רוצה להעביר היא אנטגוניזם. אני יודע, קלאסי, כן? אני חושב שאומנים או האמן הזה, התחושה שזה גורם לאנשים שרואים אומנות שגורם את הפגיעה העצמית, היא שאומנים או האמן הזה ספציפית מנותקים מהמציאות. סדר העדיפויות שלהם הוא גרוע. כלומר, ברור שלאכול בעלי חיים זה אולי רע והאומן חושב את זה, אבל פגיעה עצמית זה דבר שהוא כל כך הרבה יותר חשוב בעיני רוב האנשים, כן? שאם האומן מתעדף את האומנות מעל הפגיעה עצמית, קלירלי משהו לא בסדר, כן? אם הוא רוצה לגרום לנו לאכול חיות, הוא יכול לעשות את זה, לא לאכול חיות, הוא יכול לעשות את זה באלף דרכים עבירות, לצייר, לדבר, לכאורה, כן? אבל עצם זה שהוא פוגע בעצמו גורם לנו לחשוב שהוא קצת קוקו, גורם לנו לחשוב שהוא לא, שסדר העדיפויות שלו לקוי, כן? זה לא אומנות שמנסה לגרום לי לחשוב, זה אומנות שמנסה לגרום לי להזדעזע, ואני יודע את זה. אז למה זה גורם? זה גורם להתנגדות לסנופלקיות, כן? זה כל פעם שאני רואה את המאבק הזה, אז זה מזכיר לי את ההזיה היא, ולא את החיות שאני באמת צריך ללחם עליהן. זה הופך את האומנות, את האמן הזה למרכז הסיפור. זה במקום המסר שהוא מנסה להעביר. אז זו סיבה ראשונה ללמה אנחנו חושבים שהאמן לא מצליח להעביר את המסר שלו בגלל הזעזוע. כן? בואו נדבר על זה שזה מוריד את סף הריגוש מאומן. כלומר, שאר האומנות שהיא לא אומנות של פגיעה עצמית לא מסוגלת לקרוא את הדבר הזה, זה מנוון אומנות אחרת. בהינתן שאומנית סרבית אחת מסכנת את חייה למען המלחמה, כן, וזה מה שאנחנו מקבלים באינפוסלייד שלנו, אני חושב שהיא הייתה סרבית, האחרים שמצלמים את ה... היא לא הייתה סרבית, האחרים שמצלמים את המלחמה ומציירים את המלחמה ומתנגדים לה באלף דרכים אחרות, הם פשוט פחות מעניינים, הם פחות סנסציונים, הם פחות עושים דבר שמזעזע אותי על עמקי נשמתי, ולכן הם לא מגיעים לכותרות, לא מקבלים סיקור, זה אחד, ושתיים, האומנות שלהם פשוט קומפרטיבית לא מעוררת את אותו רגש בי, ולכן אני לא חושב עליה, כן? אז אם האומנות הזאת ההיא קורית, אז אנחנו חושבים ש... על זה? גם אם יש הרבה מאוד נקודות מבט והרבה זהויות והרבה דרכים לתפוס את המציאות, אנחנו נתפוס רק את של האמן הזה, האמנים אחרים פשוט לא הצליחו להגיע אלינו, כי הם לא עושים דבר כל כך פרובוקטיבי ומעורר רגשות, גם עם הרגשות האלה שליליים שמנבנים את היכולת לשאר האומנות. כן.
על אף שהניתוח שלך, אני ואיך רוב החדר לא שמע על האמנית הסרבית, והיה לנו מאוד קשה בפרפ לחשוב על דוגמאות של הדבר הזה מהעולם האמנית, פשוט כי האמנות הזאת לא באמת משתלטת על השיח כמו שאתה אומר. תחשוב, על כל האמנים הסרבים שדיברו על המלחמה, הם לא סרבים, נכון? מהם אחת מפרסמת, נכון? רק כי. אם אני אומר לך לחשוב למשל על... לא, אין לי דוגמה, זה העניין. אנחנו חושבים שכשהאומנות הזאת היא נפצה, כשהאומנות הזאת אשכרה מגיעה לאנשים, אז היא משפיעה עליהם ומחלישה את הכוח של אומנות אחר. אבל נושא שלישי זה אומנים חדשים. אני חושב שהרבה אומנים יודעים שהם אומנים גיילים. רוב האנשים שמרגישים את הכישרון הזה שדיברנו על הקודם, הם אנשים שיכולים כבר בילדות להבין שיש להם את היכולת הזה לאומנות. אנשים אחרים רואים אותם ומעודדים אותם להקשיב את הדבר הזה. אני חושב שאם בבית ספר, כל מה שאני רואה, או אני רואה אומנות שכוללת פגיעה עצמית, אני חושב שהדבר הזה הוא unreachable. זה דבר שאני לא מוכן לעשות בעצמי. לעומת זאת, בעולם שבו אין את האומנות הזאת, או אם אנחנו, אם יש מי שפחות מהאומנות הזאת ואני לא נחשף אליה, אני הרבה יותר מסוגל לדמיין את עצמי. כי הרבה יותר קל לילד בין 10 או 15 לדמיין את עצמו מצייר או לדמיין את עצמו מצלם מאשר לדמיין את עצמו מדמם או קושר את עצמו ברחוב, כי זה דבר שכל כך רחוק מהחיים שלו. אנחנו חושבים שאומנים כאלה, למרות שהם הפרינג', דוחקים את שאר האומנות, כן? הם דוחקים גם את האומנות הקיימת היום שלא מסוגלת להגיע לאנשים באותה אפקטיביות ולכן מחלישים אותה, וגם את האומנים החדשים, ולכן אנחנו מאבדים המון המון אמנות שהיא הייתה יכולה לקרות, אבל אנשים צעירים שהיו יכולים להפוך לאומנים מאוד מוכשרים, פשוט מרגישים שהם לא יכולים להפוך לאומנים. אז אנחנו חושבים שבגלל שהאומנות הזאת גם מנוונת אומנות קיימת, גם מרתיעה אומנים חדשים, וגם יוצרת אנטגוניזם ולא מעבירה את המסר שהאמן רוצה ליצור, שזה הדבר שהכי חשוב באומנות, מכל הסיבות האלו תתנגדו. במלואו, וכדי לפתוח את צד אופציה דיבייט, אנחנו צריכים לקרוא ליושב ראש האופוזיציה, היר היר. שלוש, רק בשקף שתיים. תראו מה שאנחנו יכולים לעשות, זה דבר מאוד פשוט. יכולים להסביר לכם למה אנחנו חושבים שבצד שלנו יש יותר אנשים שיכולים להרגיש שיש להם מקום לרגשות שלהם, לרגשות שהם חווים כרגשות שהם נתפסים כתבו, כרגשות שליליים, של תחושה שאני צריך לפגוע בעצמי וכל מיני דברים כאלה, ואין להם מקום לבדי ביטוי. אנשים מחביאים את זה ומרגישים שאין להם שום יכולת לבוא ולקבל מקום ובמה לדברים האלה. בעולם הזה יש, בעולם שלנו יש יותר מקום לזה, ותחושה, ויש להם בעצם איזושהי מענה לצורך הזה של מישהו שיכול, אני יכול להזדהות איתו, ואני יכול לשומע את הסיפור שלי, ואני יכול לנסות דרכו, לנסות למצוא דרך להקל על, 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 על הקשיים שלי, על הקשיים שלי בכל דברים כאלה. אנחנו חושבים שזה דבר ראשון שאנחנו יכולים לקבל בצד שלנו. ואני חושב שגם המסר שאנחנו יכולים להעביר בצד שלנו, הדרך שלנו לבוא ולעשות תונגייט לחלק מהאנשים, הוא משמעותית חזק יותר בצד שלנו, ואנחנו חושבים שזה חשוב. דבר אחד שחשוב לשים לב אליו, אנחנו חושבים שממשלות צריכות להגן על עולם שבו אין את התוכן הזה, או שהוא קיים הרבה פחות, בצד שלנו יש גם וגם, ובלי שמראים לנו למה האנשים לא מאבדים את ה... נוצר איזשהו נתק לחלוטין, ואחרי שאני נסף בתוכן הזה, הם לא יכולים לנצח. אנחנו חושבים שאצלנו יש את זה, גם את זה וגם את זה, זה יקנס בתוך הניתוח, ולכן אנחנו חושבים שאנחנו מרוויחים משני עולמים. סבבה. קצת ריבת הימים לפני שאני נכנס לתוך הנקודה. אז אמרו לנו כזה, פחות אומנות, וזה קצת מה שאמרתי עכשיו, כן? יש כאילו יוצר אנטיגוניזם וכל מיני דברים כאלה. שימו לב שאנחנו חושבים שאם זה משהו שבאמת מייצר אנטיגוניזם לחלק מהאנשים, כנראה שברגע שאני אראה את התוכן הזה, אני פשוט אעבור הלאה ויעבור, ולא אמשיך להיכנס לנקודה הזו. אם זה משהו שיוצר לי חלחלה כזאת עמוקה, אני לא אמשיך ואצפה בזה. אם אני רואה סרט, אם סרטון של דעש, שמישהו עורף ראש, שעורפים לו את הראש, גורם לי לזעזוע, אני לא אכנס ללינק הזה, או שאם אני אכנס וזה יחלחל, ויגורם לי לחלחלה, אני פשוט אצא ממנו שנייה אחרת ואשכח ממנו. אנחנו חושבים שיש הרבה אנשים שזה כן יכול ליצור אצלם שינוי והשפעה, ואנחנו מאבדים אותם בצד של אופוזיציה, וזה למה זה חשוב. וזהו, אז זה דבר אחד. דבר שני, לגבי עניין של הורדת סף ריגוש,
אלף פעם חושבים שבאמת לא רואים את התכנים האלה הרבה בכל מקום, דברים שהם יחסית פרינג'ים, הם לא קיימים בהרבה מקומות, אנחנו מקבלים את זה שיש השפעה וכן רואים את זה, אבל אנחנו חושבים שפשוט אני צריך לעשות מאמץ כדי ללכת ולראות את התכנים האלה, אם אני לא מנסה לבוא ולגשת את התכנים שהם עם תכנים כאלה, אם אני לא הולך למוזיאון שמתעסק בנושאים כאלה, כנראה שאני פשוט פחות אראה אותם ופחות יהיה באינגייג'מנט, זה באתרים ספציפיים של אומנות וכל מיני דברים כאלה, ואני צריך לעשות משהו כדי להגיע למקומות האלה מלכתחילה. דבר שני, כמו שכבר אמרנו קודם, אם אני לא מתחבר לזה, אז אני פשוט אצא, ולכן אני לא חושב שזה מוריד את סף הריגוש עבור כל האנשים. אם יש אנשים שסף הריגוש שלהם גבוה, ובלי האמונות הזאת, הם לא חווים איזשהו שינוי, אצלנו אנחנו כן מובילים אותם לדברים האלה. טוב, בואו ניכנס לתוך הנקודה. אז איך זה נראה, אני חושב שאופוזיציה, ממשלה כזה דיברה סבבה, להראה ערבות, חיתוכים, לדמי, כל מיני דברים כאלה. למה אנחנו חושבים שזה ייחודי? כי אנחנו חושבים שזה אומנות, שזה דברים שאין להם שום מקום אחר כמעט להציג את ה... אין להם מקום לשום מקום אחר שאפשר לבוא לידי ביטוי. זאת אומרת, גם רשתות חברתיות חוסמים תכנים שמדברים על פגיעה עצמית, גם בטח במדיה הרגילה, אנחנו לא רואים בכתבות וכל מיני דברים כאלה, נושאים שמדברים על אנשים שחותכים את עצמם, או לא יודע מה, עושים דברים לעצמם כדי להעביר איזשהו שינוי בגלל שהם רוצים לבוא ויכול להגן על הצופים או משהו כזה. אנחנו חושבים שזה, אבל אני חושב שזאת בעיה, שאנחנו חושבים שהדבר הזה כן מעביר מסר שהוא מאוד מאוד ייחודי. זה מעביר של מסר שיש מקום לרגשות שהם שונים, למסר של לבוא ולהעביר את מה שאני רוצה בצורה שהיא גם כן קצת מזעזעת וגם קצת ייחודית. למה? כי זה אומר שאני בא ומעלה את סוגיה שהיא מאוד מאוד כואבת לי כנראה, כן? כי בדרך כלל שהאמן בא ומחליט לעשות את זה, זה אומר שהוא בוחר לדבר על סוגיה שהיא מאוד כואבת לו, מאוד נוגעת לו ללב, והוא מוכן ללכת עד כדי או לפגוע בעצמו באמת, או לעשות תיאור שלו שהוא פוגע בעצמו, ואנחנו חושבים שהדבר הזה אומר שזה משהו שהוא מספיק חשוב לו ומשמעותי. למה אנחנו חושבים שאנשים יקחו את זה למקום החיובי ולא למקום השלילי? אני חושב שזו נקודה חשובית ויש כמה נקודות לגבי זה. אחד, כמו שכבר אמרנו קודם, זה רגשות שקיימים אצל הרבה אנשים ופשוט לא מוצאים להם שום מקום אחר שהוא קיים ואין לו מקום לידי ביטוי. עכשיו ברגע שאני רואה שמישהו בא ומדבר על דברים שכואבים לי ומפריעים לי בצורה שהיא חזקה ומדברת כמו שאני חושב את זה. אם אני מסתכל לצורך העניין, אני אקח דוגמה של בעלי חיים, אני חושב שבעלי חיים זה רצח, ובכל מקום אחר אין לי שום מקום לבוא ולדבר על הנושא הזה בצורה, ברמה הזאת שהיא כל כך חזקה, ועכשיו מגיע מישהו שמדבר על זה באותה רמה, אז אני מרגיש שיש לי יכולת לבוא ולהזדהות עם הדברים האלה. אבל אם אנחנו מדברים גם ספציפית על דברים של פגיעה עצמית וכל מיני דברים כאלה, שוב, אנחנו חושבים שזה המקום של אנשים לבוא ובעצם להבין שיש מישהו שמדבר בשפה שלהם, שמבין את הבעיות שלהם וגורם להם בעצם לבוא ולנסות לייצר איזשהו שינוי. דבר שני, כמו שכבר אמרתי קודם, זה בדרך כלל מגיע מתוך מצוקה וכאב. ואנשים כשרואים את הדברים האלה, מבינים שזה המקום שזה ממנו מגיע. כי אנשים מבינים שאנשים לא רוצים סתם לייצר חלחלה בקרב אנשים, כי יש להם איזשהו מסר שהם רוצים להעביר, ולכן סביר שהם ינסו לבוא ולהיכנס לתוך המסר שעומד מאחורי זה, ולא לתפוס את זה רק כסתם ניסיון פגיעה עצמית, לפחד בית שני. למה שזה דבר חיובי לתת לגיטימציה לרגשות שהם שליליים בצורה אינהרנטית? כי אם אני חווה רגשות אם זה רגשות של דיכאון, אם זה רגשות של רצון להתאבד בכל מיני דברים כאלה, אם אנשים לא מדברים על הדברים האלה, אם זה נשאר בתוך עצמם, יותר סביר שהם יתכנסו לבפנים והמצב שלהם יהיה יותר גרוע. ברגע שהם מרגישים שיש מקום לכדי ביטוי לרגשות האלה, זה המקום שבו הם יכולים לבוא ולפנות לאנשים ולדבר על אנשים בסביבה הקרובה, ואז לייצר שינוי שיגרום להם למצב טוב יותר. דבר נוסף לגבי למה סביר שזה ילך למקום החיובי, כמו שכבר אמרנו קודם, זה כנראה מגיע מתוך אתרים או תערוכות ספציפיות שמדברות על נושאים ספציפיים, ולכן סביר שגם שם יהיה מלווה כל מיני דברים שיסבירו את כל הנושא בצורה גדולה יותר, שידברר את הדברים לאנשים שמגיעים לשם ואת מה שהם רואים. ודבר אחרון, שוב, כמו שכבר אמרנו, זה כנראה אנשים שמכירים את האמן במידה מסוימת, בחרו ללכת לאתרים האלה, ולכן הם באים ויודעים מראש שזה תכנים שיכולים לבוא ולייצר, הם יודעים שהם יכולים להיחשף לתכנים האלה בלי שזה יפגע בהם בצורה משמעותית. ככה שבסופו של דבר אנחנו חושבים שזה מוביל לכך שיש הרבה יותר מקום לייצר
ביקורת בחברה בצורה שהיא לא קיימת בצד באופוזיציות, ויכול להיות שביטוי רגשות שהוא משמעותי עבור הרבה אנשים שגם כן לא קיים בלי זה, וגם כל זה קוראים לכם להתנגד. תודה רבה. אנחנו מודיעים ליושב ראש האופוזיציה, וכדי להמשיך את צד הממשלה אנחנו צריכים לקרוא לסגן רוה"מ היר. עוד 3, 2, 1. טוב, זה משהו שחשוב להבין, זה שלאומן יש אחריות מסוימת עם האומנות שהוא יוצר. כי האומנות שהוא יוצר מגיע לאנשים, המטרה שלה זה להיראות על ידי האנשים, והמסר שהוא מעביר, ומה שהאומנות הזאת משאירה אחריה, היא דבר שהוא חשוב וצריך לתת לו, צריך לתת עליו דדה. דבר ראשון שאנחנו הולכים לדבר עליו, דבר ראשון, איך המסר הזה, איך הדבר הזה הוא יוצר בעצם איזשהו מסר בעייתי, שפוגע גם באומנות וגם באומנים. בכלל, הדבר שיש לנו לדבר עליו זה איך אנחנו הולכים להפסיד אומנות עתידית ונתחיל בכמה דיבטלים. דבר ראשון, אנחנו אומרים לנו, אם זה מייצר אנטגוניזם, אני אעבור הלאה ולא אכנס לזה. אבל אי אפשר באמת לשכוח את הדבר הזה שאנחנו נחשפים אליו, זה דבר שגורם לי לטראומה, זה דבר שלא ציפיתי אליו, וזה דבר שהוא כן מפתיע, ואני גם אתכנס לזה עוד קצת בהמשך. דבר שני, זה אומרים לנו, אני צריך להתעניין בזה כדי להגיע לזה, אבל העניין הוא שאנחנו, זה בדיוק כאן, מה שאנחנו מדברים עליה, כן? זה הדבר הזה מקבל סיכור נרחב, בדרך כלל הוא מקבל סיכור על פני אומנות אחרת שהיא לא מעניינת, שהיא פחות מעניינת ממנו, וזה תופס את המקום גם של האומנות הזאת, ואני גם הולך להרחיב על זה מיד עוד, עוד מעט. דבר נוסף, לא ברור למה האומנות על פגיעה עצמית משפיעה לטובה, ולא בכך גם משפיעה לרעה. כלומר, אנחנו דווקא טוענים שהיא גם משפיעה הרבה מאוד לרעה, וזה גם מה שאני אכנס אליו פה. וגם חשוב להבין שרוב האומנות שהיא נוצרת מפגיעה עצמית, היא לא על, על הפגיעה העצמית, היא מנסה להעביר איזשהו מסר אחר, אבל מה שנקלט בפועל זה הפגיעה העצמית עצמה, ולכן מה שאנחנו נגיד בהמשך זה שאפשר גם להגיע לזה בדרכים אחרות, וגם יוצא איזושהי לגיטימציה לפגיעה עצמית שיכולה לדחוף אנשים מעבר לקצה, יוצא איזושהי נורמליזציה של הדבר הזה. היום הם ידברו עם פסיכולוג, מחר הם לא ינסו בכלל לשפר את זה. דבר נוסף, הנקודה היא כזאת, יש לנו דרכים נוספות להעביר מסר, ואנחנו חושבים שכמות האנשים שצריכים ספציפית אלימות כדי לקבל מסר, הם זניחים ביחס לאוכלוסייה הרגילה, כי האוכלוסייה הרגילה בדרך כלל לא מחפשת את ה... אוקיי, רגע, אני אגיע לזה. עכשיו, היות והנזק שנוצר מהדבר הזה הוא גדול יותר, כמו שאני ארחיב עוד מעט, תשימו לב לדבר הזה, אני אבחיח פה נזק שהוא גדול יותר, אנחנו מתעדפים דרכים אחרות להגיע לדבר הזה. גם חשוב להבין שאצלנו, בעולם שלנו, עדיין אפשר להעביר אומנות טרגית ואלימה, יש מספיק דרכים, גם דרכים אלקטרוניות, כדי להעביר אלימות, מוות, טרגדיה, ולהשיג את אותה תוצאה בדיוק בלי שאני צריך לפגוע בעצמי. אני לא צריך את הפגיעה העצמית שלי כדי להשיג את התוצאה הזאת, וגם חשוב להבין שמה שחשוב זה הסיפור שמאחורי האומנות שגורמת לדברים הבאים שאני אתייחס אליהם מיד. בואו נדבר רגע על המסר הבעייתי שמוצר על ידי פגיעה עצמית באומנות. אז הדבר הראשון זה יוצר איזשהו מצג שווא שזה דרוש על מנת ליצור אומנות טובה. איך המצג שווא הזה נראה? למה זה בכלל נוצר המצג שווא הזה? כי האומנות הזאת מקבלת חשיפה גדולה יותר מאשר אומנות רגילה. למה היא מקבלת חשיפה גדולה יותר? כי אומנות שנוצרת בפגיעה עצמית היא פשוט נשמעת הרבה יותר מעניינת, נשמעת הרבה יותר עסיסית. אם יש סיפור טרגי או סיפור מזעזע מאחורי האומנות הזאת, אז זה דבר שיוצר הרבה יותר טראפיק, הרבה יותר חשיפה, ואנשים יותר מתעניינים בדבר הזה, משתפו יותר ברחבי הרשת, זה הגיע כבר לחדשות, אנשים יראו את הדבר הזה, וכל החשיפה הזאת גורמת לזה שאומנים לעתיד, וגם אומנים עכשיו, שרואים את הדבר הזה, הם רואים, וואלה, האומנות שלי לא הגיעה לחדשות, לא כל כך קיבלה את החשיפה כמו שהאומנות הזאת קיבלה,
ואז מה ש... והדבר הזה נצרב להם הרבה יותר בזיכרון, כי הדברים שהם רואים שם הם דברים שנצרבים בזיכרון, ולכן נוצר אצלם איזשהו קשר כזה של אמנות טובה, זו אמנות שהיא מגיעה עם פגיעה עצמית. למה זה חשוב הדבר הזה? דבר ראשון, כי זה מעודד פגיעה עצמית, זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב, כן? אם הדבר הזה מעורר פגיעה עצמית בקרב אומנים שרוצים להצליח, אומנים אומרים, למה זה בכלל יוצר את הדבר הזה? כי אומנים, יש הרבה מהם, אוקיי? הרבה מאוד אומנים רוצים ליצור אומנות, רוצים להגיע לאנשים, רוצים להעביר את המסר שלהם, והם נלחמים על אותו, רוחב פס שיש לאנשים אחרים, הם רוצים, יש להם איזושהי שאיפה כזאת להצליח, הם רוצים, הם מוכנים לעשות הכל על מנת להצליח, ופה בעצם זה בדיוק הדיבט שאנחנו מדברים עליו עכשיו. האם אנחנו מעוניינים שאומנים יהיו מוכנים להגיע עד לכדי פגיעה עצמית, והדבר הזה יהיה דבר שהוא רחב, ואנחנו טוענים פה, מה ההוכחה שלי פה היא שהדבר הזה כן יהיו מוכנים לעשות אותו, עוד רגע נגיע לכם, כן יהיו מוכנים לעשות אותו בשביל להצליח, במיוחד שרואים שאנשים אחרים מצליחים. זה הדבר הראשון. הדבר השני שזה יוצר, זה יוצר חינוך אומנותי בעייתי, כן? בקרב נוער שנחשף לזה ברשתות החברתיות. נוער שבעתיד ירצה להיות נערים שכן מתעלמים באומנות ורוצים להצליח ורוצים להיכנס לתחום הזה כבר מגיל צעיר, הדבר הראשון שהם רואים זה אומנות, זה הדבר שנצרב כמו שהראיתי עד עכשיו, זה אומנות שהיא אומנות של פגיעה עצמית, וזה יוצר איזשהו בעצם מסר בעייתי גם לילדים שלנו, ואין דבר שבעצם הורים ירצו למנוע יותר מאשר את הפגיעה בילדים שלהם וחשיפה שלהם לדברים כאלה, ובסופו של דבר גם חשיפה בכלל לאומנות. אורי, כן, בואו... האומנות הזאת קיימת היום. כל הדברים שאתם מדברים עליהם לברור לא קורים בסקלות החוקיות שאתם מתארים. אנחנו נראה לכם למה האומנות הזאת ממלאת נישה קריטית שפשוט אין בעולם שלכם, ויותר טוב מיום בחר. אוקיי, אני אגיד דבר כזה. אומנים מחפשים לבטא את עצמם, אוקיי? וכדי לבטא את עצמם הם גם יפגעו בעצמם אם זה יגרום להם באמת להגיע לאיזושהי מוזה שתביא לאומנות טובה יותר. העניין הוא שאנחנו, כל מה שאנחנו, אנחנו מסכימים על נקודה אותי, כל מה שאנחנו אומרים זה שהנזק שהדבר הזה יוצר הוא גדול מדי, הם טוענים שיש להם אחריות והם צריכים לממש את האחריות הזאת על מנת למנוע פגיעה. אנחנו צריכים למנוע את הדבר הזה כדי למנוע פגיעה בנוער, למנוע פגיעה באומנים לעתיד ולמנוע פגיעה באומנות בכלל. איך נראית הפגיעה באומנות? אנחנו נדבר על הנקודה האחרונה שלנו, אנחנו מפסידים אומנות עתידית. איך זה בא לידי ביטוי? דבר ראשון, אנחנו מאבדים אומנות עתידית על ידי שחיקה של האומן עצמו. אומן כל הזמן שעסוק, אומן שנכנס לתחום הזה של לפגוע בעצמו כדי להשיג אומנות טובה יותר, ברגע שהוא רואה שיש חשיפה טובה יותר, גורם לו לרצות לפגוע בעצמו יותר ככל שהזמן עובר. הדבר הזה יוצר שחיקה, זה גורם לעייפות, זה גורם לזה שאותו אומן באיזשהו שלב כבר לא יוכל ליצור אומנות באותה צורה, או יפסיק ליצור אומנות, ואנחנו בעצם איבדנו אומנות שהוא יכל ליצור בעתיד. דבר נוסף שזה גורם, זה גורם הרתעה לאומנים אחרים שמפחדים להיכנס לתחום הזה, כי הם חושבים שזו הצורה שלהם ליצור אומנות טובה זה לפגוע בעצמם, והם לא רוצים לפגוע בעצמם, זה גורם להם לאיזשהו ויתור כבר מלכתחילה, ואיבדנו פה אומנים טובים שהיו יכולים להביא לנו אומנות נפלאה. מכל הסיבות האלה אני מבקש מכם להתנגד. לסגן רוהם, וכדי להמשיך את הקייס של החצי הראשון אנחנו צריכים לקרוא לסגן יור או פיר. את הנאום שלהם בזה שהם אומרים שרוב האנשים מסתכלים על האמנות הזאת ואומרים what the fuck, ואז להגיד שהאמנות הזאת משתלטת על השיח וכולם צופים בה ואין מקום לדברים אחרים.
שלא עובד, כי אם רוב האנשים שמסתכלים על זה רואים את זה כמו שדיברתם בטיעון הראשון שלכם, אז זה פשוט לא עובד. אם מסביר לכם לעומת זאת, מי האנשים שמסתכלים על זה? רואים אז בעצם שברוב המקרים, אומנות הזאת זה אומנות שמחפשים אותם, זה אנשים שהם ככה סובלים והם מחפשים אאוטלטים כדי להבין את הסבל שהם יותר טוב, אאוטלטים כדי לצאת מזה, ואאוטלטים שגורים להם לחשוב על החיים שלהם או על עצמם או משהו כזה, רואים אז בעצם גם למה זה טוב, אני אגע בזה טיפה בהמשך. אז מה אני יכול לעשות בעצם? להסביר קצת יותר לעומק את האימפקט של הנקודה שלנו, איך אנחנו מגיעים לשם וכזה. דבר שני, אני הולך לתת הרבה ריבטים ליום אחד, ודבר שלישי, פשוט להסביר למה זה הכי חשוב. אוקיי, אז בואו נתחיל. מה אנחנו הסברנו לכם? מה אנחנו הסברנו? בואו נסביר לכם שאנשים שרואים את זה, זה לא יוצר להם אפקט הרע הזה, כי יום אחד אמרו בלי ניתוח של אחרת הם היו פונים לפסיכולוג, כן? מה שאנחנו אומרים זה שהאנשים האלה הם גם ככה מרגישים מאוד בריאים, כן? הם מרגישים שהם סובלים, שהם היחידים שמרגישים את התחושה הזאת. הרי רואי אסביר לכם למה זו תחושה שלא מדברים עליו בסטטוס. למה זו תחושה שאין להם מקומות אחרים לשמוע באותה צורה ככה, ולכן כשהם מרגישים בסדר, כשמישהי עובר חס וחלילה טיפה מינית, כשמישהו רוצה לפגוע בעצמו כי אין לו חברים, הם מרגישים לדבד. הם מרגישים שאין להם מקום לעשות. במקרים האלה לא מאוד סביר שהם ילכו לפסיכולוג סתם ככה, או למידה מסוימת כמה שזה סביר בצד מהם, אצלנו זה יותר סביר. רואים את בעצם את המנגנונים. אחד, בגלל שכבר בדרך כלל האומנות הזאת היא מלווה בהסברים, מלווה בדברים של כזה, השם של היצירה הוא פגיעה עצמית, אונס, אני לא יודע, שמות כאלה, ויש שם הסברים של הסיפור מאחורי האמן, הרי כך הוא יכול להעביר את המסר בצורה הרבה יותר טובה. בדרך כלל באתרים שמסתכלים על האומנות יש פורומים, שם הם יכולים לדבר על התחושות שזה גורם להם להרגיש, ויכולים להתייעץ עם אנשים אחרים. הרבה פעמים בתערוכות ספציפית שמיועדות לפגיעה עצמית ודברים כאלה, הם ילוו בטלפונים של קווים חמים, הוראות לאיך להתנהג, אם אתם רוצים לפגוע בעצמכם. כל מיני דברים שהם בגדול פעולות שאנחנו רואים שהן חיוביות שאנשים יעשו. אז הרבה אנשים מקבלים גישה לדבר הזה רק מעצם העובדה הזאת. הדבר השני שרואים מסביר לכם, זה על התחושה שאני לא לבד, כן? כי אנחנו רואים שעבור הרבה מאוד מהאנשים על התחושה עצמה היא סופר קריטית, כן? אם אני מרגיש שאני פריק ושאין אף אחד בעולם שמרגיש כמוני, אז אני לא... זה השלב שיכול לדחוף יותר לדיכאון, זה השלב שיכול לדחוף לי פחות לחפש את זה. אם אני רואה מישהו, אמן, שמוצג באומן במוזיאון, או שיש לו אתר לצעיר, או משהו כזה, ואני רואה שם את האומנות הזאת, אז אני מרגיש שיש אנשים שהם לגיטימיים, יש אנשים שקיבלו אישור מהחברה, והם מרגישו ומרגישים את הרגשות שאני מרגיש כלפי עצמי, זה גורם לי הרבה פחות לחשוב שאני רעה. אחד, גם עוד מנגנון שעוזר לנו לפנות לעזרה מאנשים אחרים, אבל שתיים, אפילו אם הם מרגישים יותר טוב לגבי עצמם, זה יותר סביר שהם פשוט לא יפגעו בעצמם באותה צורה, זאת אומרת שהם יחכו עוד ועוד, ואז אולי הם יקבלו יציאה מזה דרך דרך אחר. אז זה מה שאנחנו דברנו, פריט את הדבר הכי קריטי בדיבי. כן, במה. רוב מוחלט של אומנות פגיעה עצמית היא לא על פגיעה עצמית. אנשים שמועדים לזה רואים זילות של דבר שאתה אוהב. אורדר, אורדר. גם אם לא, גם אם לא, אני חושב רואי אסביר לכם כבר... אחד, אני חושב שגם אם יש אומנות שהיא לא מדברת על פגיעה עצמית, מה שאני לא חושב שזה הרוב של אומנות. גם אם יש כזאת, אני לא חושב שהסברתם למה היא יותר חשובה מהאומנות שכן מדברת על פגיעה עצמית. אני חושב שהמנגנונים שלנו ומה שהצלנו מספיק חזק כדי לנצח רק על המקרים האלה. במקרים האחרים רואי גם מסביר לכם על איך זה גורם יותר לשינוי, כן? כי הרי בניגוד למה שאתם אמרתם, פעם כבר מתחיל להיכנס לריב, ואתם לא, אני לא אקח, כמובן אותם. זה לא שאנשים, או לפחות לא רואו, כל האנשים רואים את האומנות ואומרים, what the fuck, סדר העדיפויות של הבן אדם דפוק, כן? רוב האנשים מסתכלים ואומרים, האדם הוא תשוקתי לגבי מה שהוא עושה. כן, אם אתם רואים מישהו שמוכן לפגוע בעצמו ברחוב כדי להגן על טבעונות, כמו שרואי את בכם, זה השלב שאתם, וואלה, אומרים, וואלה, אולי ממש חושב את זה, כן? זה השלב שאתם יותר מוכנים להקשיב לו, או משהו כזה. אני לא חושב שזה רוב האמנות, אני לא חושב שזה רוב המקרים, אבל בכל המקרים שאתם מתארים, אז לפי הקריטריון שהצבתם, שגם אני לא בטוח למה זה חשוב, אז זה נקרא אנחנו מציעים, למה אתה חושב שהמטרה של האמן הוא בעצם לעזור לאנשים ולא פשוט לבטא את זה שהוא בעצמו רוצה להתאבד? בכנות, אני לא חושב שהמטרה של האמן היא משהו, כן? עכשיו, האמן בוחר לעשות את זה, בוחר לעשות את האמנות שהוא בוחר בשני העולמות. אנחנו מעדיפים שרוב האמנים יחשבו שהדרך לבטא את עצמם היא בצורה שזה, או לא אמנים שרוצים לפחות הרגשה הזאת, אנחנו את זה, בכל התאמינות של האמנים בשני העולמות. טוב, אז בואו ניכנס לגבי, אני אמרתי טיפה יותר לא.
הדבר הראשון שהם, או הדבר השני שהם מדברים לנו בפחות ההפרה של המסר, עניתי על זה, כן? אז הם מדברים איתנו על השתלטות על השיח, כן? אני חושב שאם, כמו שאמרתי, יש להם סתירה בטקס ורוב האנשים לא רואים את זה, לא סביר שזה יהיה מצג כמקום זמות אחרת, כן? אבל עוד סתם ניתוח על זה, כי אנשים לא אוהבים לראות, רוב האנשים, כן? לא אוהבים לראות פגיעה עצמית, כן? אנשים שאנחנו מדברים עליהם כן רוצים לראות את זה, אבל רוב האנשים לא. לכן זה לא יוצג בריש גלי, כמו שאתם אומרים, זה לא סביר שזה ישתלל על השיח. והדבר האחרון שאני רוצה להגיד על זה, גם אם זה ישתלל על השיח ויעלה בגלל שזה יותר סנסציוני מאומנות אחרת, אז אנחנו לא יודעים ולא קיבלנו הסבר לממשל למה מה שיגיע במקום זה זה עוד אומנות ולא תוכנית ריאליטי. שיכולה להחליף את זה, או כל מסר אחר שיש לנו בחברה שהוא לא אומנות שיכולה להגיע במקום זה. האחרון על הרתעה של אומנים, שימו לכם, צריכים להוכיח את ההשתלטות על השיח לרמה כל כך גדולה, שאמן מתחיל, יראה ויגיד, אני חייב לפגוע בעצמי כדי להיות אמן, לא חייב להוכיח בו את זה, לכן זה לא קם בדרך. אז למה אנחנו חושבים שהכלי של להשפיע על יותר אנשים יותר חשוב מהשפעה על האומן? אחד, כי משפיע יותר על אנשים, כן? אני חושב שההשפעה יותר גדולה לפי המנגנון הזה. אבל דבר השני, על האמן זה לא השפעה ייחודית, כן? כמו שממחת יראו, לפגוע בעצמי זה לא שקול לאומנות שנקבעתי, כן? הוא יכול לפגוע בעצמו בדרך אחרת, יכול לפגוע בעצמו ואז לצייר, כן? כל עוד האומנות שלו לא מציגה את הפגיעה העצמית. שימו לב שהנרטיב של חייב לעשות אומנות בסבר, זה נרטיב שקיים אצל הרבה אומנים גם ככה. לכן הרבה מהם מגיעים למצב של כמעט פגיעה עצמית ויוצאים אומנות, אבל זה לא אומנות שמציגה את הפגיעה העצמית הזאת באופן ישיר. לכן, אני לא חושב שהאימפקט שלי של מ"ם 2, אם הם יוצאו עיתון, שהאמן חייב את זה כדי לבטא את הסבר שלו, זה עדיין. עכשיו, הדבר האחרון, למה זה? אנחנו חושבים שהאמן ככה סובל אם הוא עושה את אומנות האלה, טיפה עוד מילה על ממחת, כן, האימפקטים שלהם זה אומנות יותר טובה, לא לגמרי ברור לי מה זה, האימפקטים בצד שלנו הם קונקרטיים, אנשים שסובלים, סובלים פחות בעולם שלנו, לכן יש לנו פשוט יותר שוב מכל מה שמם אותך שבור. אם לסגן אירופ כדי לפתוח לחצי שני שלי בטח, אז מכין לקרוא למרחיבת הממשלה, היר היר. אוקיי, אנחנו נתחיל בעוד 3, 2, 1. לא סתם אחרי שהסדרה יותר תמונית לצורה היא עלתה לרשת שקובלה זו אמנות והציגו בה אנשים שכאילו אשכרה, לא יודעת, הייתה שם פגיעה עצמית והראו את זה בצורה גרפית, לא, כאילו אלפי אנשים, אני יודע מספר מדי, הלכו וחיכו אחר כך את סוג ההתאבדות הזאת וביצעו את אותם הדברים, סבבה? אני חושבת שכאילו הדיבייט הזה, לא כל כך ברור לנו איזה סוג אמנות, אנחנו חושבים שמדבר בהרבה חלק מהמקרים באמנות שמדברת על פגיעה עצמית, אנחנו חושבים שמדבר באמנות אחרת שפשוט טריגרים, כמו אני לא זוכרת איך קוראים לאמנית, אבל שישבה על כיסא, נתנה לאנשים אקדח, סכין ומוטב ואמרה להם תעשו במה שבא לכם, ואנשים אשכרה כיוונו את האקדח למצח שלה וכמעט ירו, סבבה? ואנחנו הולכים להסביר לכם בחלק שלנו למה הדבר ראשון זה מעודד פגיעה עצמית בגינוי ואנחנו חושבים שזה אימפקט ענק כי זה אשכרה אנשים שהולכים ופוגעים בעצמם ולפעמים זה מגיע למצב של מוות למה זה עושה טריגרים לאנשים שכבר הצליחו לצאת מזה וחוזרים לפגיעה עצמית ואז למה בעצם דווקא לאנשים האלה או לאנשים שעברו את הטראומה המסוימת שהאמן מנסה לדבר עליו כך עדיף שהאמן יעשה פשוט אמנות אלטרנטיבית ויביא את המסר בדרך אחרת אז אני אגיד לשאול לתודה הראשונה שם בכל הריבת עלייה בנאון המסקר. אני חושב שזה מעודד פגיעה עצמית דבר ראשון כי זה יוצר רומנטיזציה. למה? דבר ראשון אסתטיקה, אוקיי? א', אנשים אוהבים דברים אסתטיים ולכן אמנים יוצרים דברים אסתטיים. באמנות יש הרבה הרבה מחשבה על המיקום והצבעים, תאמינו לי, למדתי בית ספר לאמנות וכאילו במשך 4 שנים למדנו איזה צבע מסתדר עם איזה צבע, מה הפרספקטיבה המדויקת, וגם אני חושבת שככל שאני רוצה לתאר בתוך הציור, ככל שהוא לא יותר יפה ויותר אסתטי, זה יותר לייצר דופמין במוח, זה יותר גורם למוח שלי, רציתי להסתכל על זה יותר, ווואלה, המטרה של האמנים זה שיסתכלו על האמנות שלהם כמה שיותר. אני חושבת שמעבר לאסתטיקה שזה יוצר, יש גם פשוט גלוריפיקציה מסוימת, אוקיי? אני חושבת שהדבר הזה נמצא במוזיאונים הכי גבוהים, זה נחשב היה, זה לא כאילו עכשיו, לא יודעת, פורומים באינסטגרם של אנשים שפוגעים מעצמם ומשתפים את זה אחד עם השני, זה אשכרה דבר שהוא מקובל חברתי, דבר שמדברים עליו, דבר שנמצא בחדשות, ושני הדברים האלה ביחד, האפיל, הזה שזה כל כך יפה, ונראה כל כך אסתטי, וכל כך רומנטי, אוקיי? ובנוסף, זה גם משהו שהוא די נתפס כמקובל חברתי, ואפילו נתפס כטוב, ואפילו נתפס כ, לא יודעת, פידינג אינטו, האמן המתוסתל, שזה דמות שהיא נורא כזה, יש לה רומנטיזציה בראש שלה, זה
זה גורם לאנשים שיש להם בעיות, שיש להם תחושות קשות, את הרצון לפתור את זה בצורה הזאת, במקום לפתור את זה בצורה אלטרנטיבית, ווואלה, גם אם לא יוכלו פסיכולוג, זה עדיף פי אלף על זה שהם יפגעו בעצמם, אבל חושבים שאנחנו לא רוצים ליצור אצלם את הרצון הזה, את להיות הדבר האחרון שכזה טיפ דם אובר ללעשות את זה. אבל מעבר לזה, אנחנו חושבים שעוד סיבה שזה מול לפגיעה עצמית, זה פשוט חיקוי. אני חושב שכאילו, אמן מוצלח עושה את זה, אז אני רוצה לעשות את זה גם, אבל גם פשוט, אם האמן מדבר על רגשות קשים, ששימו לב, לא בהכרח רגשות של פגיעה עצמית, הם יכולים להיות כאילו משהו אחר שכאילו לא יודעת, האמן, האמנית שעברה פגיעה מינית, והיא כאילו עושה משהו של פגיעה עצמית ומדברת על זה. אבל אם אני כאילו, זה נתפס כדרך להתמודד עם הרגשות, כדרך לפתור אותם, כדרך ליישב אותם, ואם אני נמשך ליצירת אמנות שמדברת כנראה על נושא שחשוב לי, וזה נתפסת כדרך לפתור את זה, כדרך ליישב את זה, כדרך להתמודד עם זה, זה רע נורא מבחינתי, כי אני מגיע, רוכש ליצירת אמנות ואומר, אוקיי, אם אני עברתי פגיעה, אולי אם אני אעשה ככה וככה לעצמי, זה יפתור לי את הבעיה. ולכן אנחנו רואים שזה מעודד פגיעה עצמית ובגימל, ששימו לב שזה התבגרות וזה חור שברגע שאתה נופל עליו, קשה מאוד לצאת, אנשים שהם היו בפגיעה עצמית, אז הם לעולם לא מתמחלימים לזה, זה כמו התבגרות לסמים, זה תמיד פיתוי שנמצא שם. אבל אני חושב שמעבר לזה, יש כאילו טריגרים לאנשים שעשו בעבר פגיעה עצמית והחלימו מזה, ועכשיו הם אולי שנה או שנתיים גלים מפגיעה עצמית. אני חושבת שקודם כל ממשלות עושים עבודה מצוינת בלנדח את זה בפגיעה, אבל בכל זאת לנדח, הם אומרים לנו שזה גורם לאנשים לחשוב שזה בסדר לפגוע בעצמך. שימו לב, אנחנו בעד שאנשים יביאו הזדהות, לא ירגישו שהם משוגעים, וטבר, לזה אני אתייחס בנקודה הבאה שלי, אבל אנחנו לא חושבים שאנשים צריכים לחשוב שזה לגיטימי וסבבה לפגוע בעצמך, אנחנו רוצים לשים כמה שיותר מחסום מחשבתיים לפני שהם יגיעו לשם. למה זה עושה את הטריגרינג? דבר ראשון, כי זה מציב את הפיתוי מולי, דמיינו על בן אדם שהתמכר לסיגריה, ומישהו אשכרה מעשן לידו, והוא מריח את הריח, והוא מרגיש את הסנסציה, אותו דבר קורה לבן אדם שפגע בעצמו, הוא יכול לדמיין את הכאב, והוא רואה את הדם, הוא רואה את החבלים, או את עבר, וזה פשוט שם את הפיתוי מולו, אוקיי? וזה מה שיכול לגרום לו להתפתח לזה שוב. בעצם תתן לי רעיונות לאיך ולמה, אולי דרכים יותר דיסקרטיות, כי אם אני לא יודעת נערה, וההורים שלי יודעים שאני חותכת, אז הם בודקים כלום שאני לא עושה את זה, אבל אז אמן עשה את זה בדרך אחרת, על ידי איזשהו ריף עצמו, על ידי איזשהו קשר את עצמו, whatever, אז אני חושב על דרכים אחרות לעשות את זה, וגם פשוט לגיטימציה, אם הוא עושה את זה, זה כנראה סבבה, הוא עושה את זה והוא בן אדם כל כך מוצלח, אנשים מעריצים אותו, אז למה שאני לא עושה את זה ואוכל להיות בן אדם מוצלח, זה מה שיעזור להיות בן אדם יותר מוצלח ולהתמודד עם השדים שלי. אבל מעבר לזה, אני חושבת שחשוב להסביר שאין להם אפשרות להימנע מזה, ואי אפשר להוציא את האוכלוסייה הזאת מהדיבייט ולהגיד, אוקיי, שהם פשוט לא יראו את זה, כי יש אולי טריגרינג שלרוב אין הזרה טריגרינג, אבל נניח יש סרט טריגרינג, אז הם לא יראו את זה. למה? כי דבר ראשון, אני חושבת שאנחנו לא מסכימים לכל האמנות שאנחנו צורכים, אוקיי? אני לא, כשאני נכנסת לאמנות, אני לא מיודעת לכל יצירה שיש שם ולכל דבר שאני הולכת לראות, במיוחד בעידן הדיגיטלי, שהרבה אמנות נצטרכת דרך הטלפון, וזה בפיד שלי. דבר שני, כי אנשים כאלה מחפשים את זה, אנשים מחפשים שמישהו יגיד להם שזה בסדר לפגוע בעצמם והם יוכלו ליפול שוב פעם להתמחות, אבל גם פשוט הרבה מהאמנות הזאת מדברת על כאילו או פגיעה עצמית, או תמות משותפות שכאילו בוררות פגיעה עצמית, ואז כנראה שאני מחפש אמנים שמדברים על זה, אמנים שיגרמו לי להרגיש הזדהות, שדברו על הסטרגל שלי, ואם שאני מוצא את האמנים האלה, מה שהם עושים זה טריגרינג, אוקיי? ללעשות את זה שוב פעם, אז הם אקטיבית פוגעים לי ופוגעים בבריאות הנפשית שלי, תן לי ככה בית שני. גם כשהפגיעה אסתטית, אנשים עדיין נחשפים לפגיעה עצמית שהיא נראית לא נעימה, וזה ממחיש את הנזק שנגרם כשאני עושה את זה. זאת אומרת שאנשים... זה, לאנשים שכאילו פוגעים בעצמו, הפגיעה עצמית זה לא נראה נוראי, זה נראה כדבר מדהים, הם נהנים מהכאב, זה אשכרה על הדבר הפסיכולוגי שקורה, זה מסיח את דעתיו מדברים אחרים, או whatever, לכן כאילו, אוקיי? אז מספיק את הטיפ אובר שזה יהיה רומנטיזציה שהם התחילו את זה, אבל אז אחר כך שהם ימשיכו, שום דבר לא יצליח לזעזע אותם מספיק כדי לא לעשות את זה. אבל אנחנו חושבים שפשוט אמנים, אם הם לא יעשו את זה, אז הם יעשו אמנות אלטרנטיבית שמדברת על הנושאים האלה שתהיה יותר טובה, אוקיי? אנחנו חושבים שאמנות מהסוג הזה, אם בן אדם שיש לו סטייל מסוים שקשור לנושאים שאמן מדבר עליהם, ואני מחפש מישהו שמזדהה, ואני רואה את האמנות הזאת, היא עושה לי רע, היא פוגעת בי, עדיף שלא הייתי נחשפת. אבל באומנות אחרת, כנראה שהאמן היה עושה אומנות אחרת. למה? כי רוב האמנים הם יוצרים בנפש, הם חייבים ליצור, הם לא יכולים to help themselves מאשר כאילו ליצור, אז כנראה שאם הם לא יכולים ליצור בדרך אחת, הם יצרו בדרך אחרת. אבל אני חושבת שכאילו גם במיוחד אם הם מוכנים אחרה לפגוע בעצמם כדי להעביר את המסר, זה לא מסר שהם יוותרו עליו בכזאת קלות. ולכן בעולם שבו כאילו הם לא עושים את זה בדרך הזאת, אז מחפשים דרכים אחרות לעשות את זה. וזה הרבה יותר טוב. למה? דבר ראשון, פשוט יש גישה לאנשים שהכי חשובים בדיבייט הזה, לאנשים שהאומנות הזאת אשכרה מדברת על המאבק ועל הקושי שיש להם, על החוויות המשותפות שלהם, שגם הם מסכימים איתנו לגבי זה, כי הם יכולים לראות ולהיחשף לאמנות ולהרגיש את ההזדהות, בלי שזה יעשה להם טריגרים, בלי שזה יפגע בהם ובבריאות שלהם. אבל גם פשוט אנחנו חושבים שברגע שאתה לא הולך על הדבר הוויזואלי הכי סטרייט פורוורד, ואשכרה חושב עם עצמך מה הרגשות העמוקים שגורמים לך להגיע לפגיעה עצמית, אז אתה יכול גם להגיע לאמנות עם יותר
יותר סאבסטנס, אמנות שאשכרה יוצרת יותר הזדהות, כי מדברת על המקרה הספציפי, ולכן אנחנו חושבים מכל הסיבות האלה, גם כי זה מעודד פגיעה עצמית, גם כי זה עושה טריגרינג לאנשים, וגם כי עדיפה לנו אמנות אלטרנטיבית שצריך לדבר. אנחנו מדברים לחברת הממשלה כדי לפתוח את קייס האופוזיציה השנייה, אנחנו צריכים לקרוא לחבר האופוזיציה כדי... כאן הרבה דברים, ואז אני אגש לנקודה המרכזית שלי, העובדה שהאומנות הזאת משפרת את היכולת של החברה לעזור, לזהות, להתמודד עם האנשים שיש להם יותר הרס ופגיעה עצמית. זה כמו שאמרתי כמה רבה דברים. אז דבר ראשון לגבי העניין הזה שזה יותר רומנטי, יותר אסתטי ולכן גורם לאנשים לעשות את זה. תראו, אנחנו מסכימים שזה במידה מסוימת מגביר את המשיכה לדבר הזה, אבל אנחנו חושבים שיש כאן אירוע טיפינג פוינט. אנחנו צריכים להוריד לנו שזה כל כך הרבה יותר מושך והאסתטיקה בזה, זה שאני גורם לי לעשות את זה. מן הסתם יש חסמים אחרים שגורמים לי לא לעשות את זה, שזה אשכרה מכאיב לחתוך את עצמי, ולמרות שיכול להיות שזה מאוד אסתטי, אני עדיין לא אעשה את זה. כשאני ראיתי שמש אדומה, שזה סטלין, סרט דוקומנטרי אסתטי, היה מאוד אסתטי והיה ממש גלוריפיקציה שסטלין עדיין לא להביע צורך לנסות לבצע הפיכה של מעמד הפרולטריון. דבר שני, אנחנו חושבים שיש את סביב המופעים האלה, את האזהרות של אל תנסו לעשות את זה, אל תנסו לעשות את זה בבית, תזהרו, זה מסוכן. הם מנסים להתכונן, לא, אבל זה עושה מין מסר שהדבר הזה הוא בסדר, אבל שימו לב שהם לא מתממלים את קדים של טיעון מסר, לא מסבירים למה זאת הדרך שהאנשים מפרשים את זה. אנחנו חושבים שהדרך שהדבר הזה מפורש הוא לתי מבקרים של האומנות, האוכלוסייה מסוימת, בדרך כלל האמן עצמו אפילו לא מתבטא לעומת ואיך שהאנשים בדרך כלל יתייחסו לזה, הוא באמת כדבר שלא כדאי לעשות אותו. דיון מעניין בסוגיית ההתאבדות, אבל לא כדאי לעשות את זה בפני עצמך, לכן אנחנו חושבים שדווקא הפרשנות שהם יחסו אליה תהיה כזאת שלא ממליצה לעשות את הדבר הזה. דבר אחרון לגבי זה שאנשים ילחמו, וזה יעשה אינטריגם לעשות משהו רע לעצמם, חושבים שאנשים שאם הם יודעים שזה גרום לעשות משהו רע לעצמם, או שזה קרה להם פעם אחת, אז הם לא ילכו, למה שהם ילכו למה שיגרו להם לעשות משהו שהם יודעים שהוא רע לעצמם. בואו ניכנס לנקודה. אנחנו חושבים שזה משפר את היכולת של החברה לעזור, לזהות ולהתמודד עם אנשים בעלי יצר הרס ופגיעה עצמית. אוקיי? אנחנו חושבים שהיכולת לצאת קצת נקודה של פרימינג. היכולת לצאת מהמצב הזה של דיכאון מאוד תלויה בעובדה שאנשים מסביב יודעים איך לעזור לי, מכירים את התופעה ורואים בה כדבר נורמלי. כי אז גם, כי בלי הדבר הזה, גם אם אני הרגשתי מזדהה ויצאתי וביקשתי עזרה, כמו שאופ אחד כאילו מוכיחים אתכם, עדיין האנשים לא ידעו איך לעזור לי ועדיין יכולים אפילו להגיב אליי כווירד או מוזר שאני לא רוצה להתקרב אליו כי הוא רוצה להתאבד. לכן אנחנו חושבים שהדבר החשוב בדיבט הזה הוא איך החברה ככלל, ולא דווקא אנשים שלא חולים, אנשים שסליחה על המילה חולים, אנשים שלא מתמודדים עם זה, איך הם תופסים את זה, שהם תופסים את זה כדבר נורמלי ושהם צריכים לעזור. למה זה נכון שבעולם שלנו יש יותר הבנה של החברה הכללית? שני מכניזמים. מנגנון ראשון, אנחנו חושבים שיש יותר חשיפה ושיח על הדברים האלה בסדרות. אנחנו חושבים שבלי האמנות הזאת, אנשים לא רוצים לדבר על הדברים האלה, כי המקומות שבהם הם פוגשים אובדנות, כאב ודברים אלה, הם מקומות מאוד אישיים שהם א' לא רוצים לחלוק וב' פשוט רוצים להדחיל. אנחנו חושבים שהיכולת לדבר על זה בקונטקסט של יצירה אמנותית, מאפשר לנו מין כזה safe space או מגרש משחקים כזה שבו אני יכול לדבר על משהו שהוא לא יבחך יש בקושר ישירות אליי, והדבר הזה מאפשר שיח, בגלל זה יש הדבר הזה שיח ברשתות, שיח רעיונות עם האומן שבו הוא מדבר על הדרישות האלה שמעוררים עוד שיח בעיתונות, וזה המנגנונים שאשכרה גורמים לדבר הזה לקרות, וזה הסיבה שזה ולא כל יום. זה אומר, למה הדבר הזה חשוב ומאפשר לחברה לעזור יותר? זה אומר שהחברה פשוט מכירה יותר את התופעה, יודעת יותר לזהות איזה תסמינים יש לאנשים שהם נכנסים לדיכאון. נכון, גם אם זה לא קרה בדיוק במופע הזה, אבל מהשיח שהיה אחר כך ברשתות, הם יודעים כי אנשים
דיברו על איך זה נראה. זה אומר שהם ידעו עכשיו לשאול מישהו, תגיד איך אתה מרגיש, ולא בהכרח צריכו לחכות עד שהוא יגיד להם, אני מרגיש אנדיטיקון או משהו כזה. זאת אומרת שיהיה לנו עוד יותר עזרה מהאוכלוסייה הכללית לאנשים האלה שמרגישים בה. מכניזם שני ללמה הדבר הזה נכון, עוד נעה, זה אנחנו חושבים שפשוט זה יוצר גם הזדהות, אבל לא הזדהות של הבן אדם שכבר מרגיש ככה, אלא הזדהות של הקהל כולו. אנחנו חושבים שהיום אנשים שלא מרגישים את הדברים האלה לעיתים תכופות, אומרים, וואלה, לי זה לא יקרה, ולי זה לא יקרה, וכאילו, אני בן אדם נורמלי, אני איזה. אנחנו חושבים שהאדם, האמן הוא מומחה בליצור את ההזדהות הזאת, וכאן אני הולך למלא את הנטל שלמה הדבר הזה יוצר הזדהות, נטל שמם אחד זורקים בישובות הלופ אחד, אבל לופ אחד לא באמת ממלא. מן אחד, יוראי לפני זה? אתם חייבים להסכים שהאומנות הזאת תמיד מגיעה בקונטקסט של זעזוע. הרי הגיע עד לפגיעה עצמית, זה הזוי. דרש כל מי שפוגע בעצמו, הזוי. לא שזה הדעות שלי. אז שוב. גם אם מי שפוגע בעצמו הזוי, עדיין לא פעלת את המנגנון הראשון של החשיפה, של העובדה של לפחות אוקיי, אולי הזוי, אבל אני אדע איך לעזור לו. דבר שני, זה בדיוק הנטל שאני מסביר עכשיו, למה הדבר הזה גורם לזה דווקא הזדהות של הקהל הכללי? כי גם הם בסוף סתם אומרים, מי שאומר לזה הזוי, לא אכפת לי. לא. אומן, קודם כל, התפקיד שלו זה לגרום להזדהות, והוא ככל שרואים את זה יותר ויותר טוב, זה בגלל שהם רואים את זה יותר מזוי. אנשים פשוט לא הולכים לראות דבר שהם מרגישים שהוא סתם איזה תרש שלא מעורר בהם שום דבר מעצמם, אוקיי? דבר שני, יש לו באמת דרכים לגרום לאנשים להתחבר אליו באופן אישי פרסונלי לפני שהוא אשכרה מבצע את האקט שגורם להם להיגאל. זאת אומרת, הוא קודם התנהל וייצור את הקשר עם הקהל בצורה שתגרום להזדהות, ואז יעשה את הדבר המזעזע, כדי שכשהוא בסדר או מזעזע, זה כבר יהיה, אנחנו חושבים, מזוהים ומרגישים שהוא נכון. דבר שלישי, אנחנו חושבים שאנשים שהולכים למופעים האלה, הם מחפשים את הלנסות את הדבר הזה, הם כבר שילמו, הם מחפשים לחפש את המשמעות המעניינת ואת הדבר הנכון והקרוב אליהם. איזה מזה אפילו בגלל שהם פשוט שילמו על זה ויש איזה סונס קוגניטיבי, הם לא יקבלו מזה שום דבר, אבל גם פשוט כי הם מגיעים בראש פתוח של בוא נראה, כאילו בוא נחקור את הרגש הזה האנושי שיכולה וננסה להבין אותו, ואומן פשוט בתוך היצירה מאוד טוב להראות איך הדבר הזה מרגיש. זאת אומרת שהם מבינים שגם הם יכולים להרגיש ככה, זה טוב גם כי בעתיד אולי הם ירגישו ככה וככה, הם ידעו לזהות את זה מראש, אבל גם כי הם, כשמישהו עכשיו בא ואומר להם, הם לא רוצים להתרחק ממנו כי וואו, זה מישהו ממש שונה ממני, ואני לא חושב עליי, הם יותר יודעים גם להבין איך הוא מרגיש וגם להבין אותו וגם כאילו, וגם לזאת. כמו שאמרתי, אנחנו מסבירים למה חשוב את כל החברה כולה לדור האנשים האלה, ולא רק האנשים האלה, ויותר לחבר האופוזיציה, וכדי לסכם את ספסל הממשלה, אנחנו צריכים לקרוא למצליף הממשלה, היר היר. אחד, איפה אפשר להוציא אנשים מהמקום של פגיעה עצמית בנקודה שבה הם כבר נכנסו לשם יותר טוב? דבר שני, איפה אנשים נופלים לתוך המקום הזה מלכתחילה יותר? אני חושב שאנחנו הולכים לנצל את שני הקלשים. לפני כן, ריבטלים לאופ 2 ושקילה מממחה. בואו נתחיל מריבטלים לאופ 2. אז הקיץ המרכזי שלהם הוא שזה יוצא יותר שיח סביב הדבר הזה, ולכן אנשים ידעו יותר איך לזהות את זה, ואז להפנות אנשים אחרים לפסיכולוגים וצטר, והם ידעו יותר איך לעזור להם, לשאול אותם מה שלומך, ולזהות דברים של פגיעה עצמית. בעיה ראשונה בקשר שלהם, הם לא מנתחים למה יש בעיה נוכחית של חוסר מודעות לזה. אני חושב שזה יחסית ברור
לראות בן אדם שהוא מדוכא, כי הוא מתחיל to withdraw from society, פתאום החבר שלו ופתאום אף אחד לא רואה אותו יותר, הוא לא ראה את עצמו. הרבה פעמים רואים עליהם חתכים, כאילו, הרבה פעמים אנשים, זה cry for help, cry for attention, כל בן אדם שרואה שבן אדם אחרים חתכים יודע שיש בעיה, אקסטרה, ויודע להפנות אותם לזה. דבר שלישי, אני חושב שיש הרבה, אתה יודע, דיבורים על זה שהם לא דרך אומנות, למשל פסיכיאטרים שמתראיינים בחדשות, למשל העלאת שמודעות בבתי הספר, בכל בתי ספר יש יועצת, והיועצת הרבה פעמים אומרת לאנשים שאם רואים מישהו אז להפנות אותה אליה. זה ברור שלמה אין מספיק מודעות בסטטוס קוו. דבר שני, אני אומר, אני לא חושב שהמודעות הזאת היא טובה, כי אנחנו דווקא לא רוצים שאנשים יחשבו שהם יכולים לעזור להם. כי אנשים גרועים בלעזור, כי הם לא יודעים איך לעשות את זה, פשוט ממש ממש קשה, צריך כאילו פסיכולוגים ופסיכיאטרים, אנשים שאשכרה יודעים לעשות את זה. ברגע שאנשים יותר חושבים שהם מבינים את התופעה הזאת והם יודעים לעזור, אז יותר סביר שהם יעזרו בצורה שהיא לא נכונה ולא טובה. ועוד שבקומפרטיב זה משהו שהם לא מכירים בכלל, זה משהו שהוא מאוד מבהיל אותם, הרבה יותר סביר שבמקרה הזה הם יפנו אותו לאדם אחר שכן יודע לעזור, ולכן אנחנו אפילו הופכים את הקשר שלהם בנקודה הזאת. שקילה מול יום אחד, למה הפלאשים שלנו יותר חשובים? הם מדברים בעיקר על המשמעות של אמנות ולהעביר אמנות שהיא יותר חזקה. א', לא ברור למה אמנות יש בה מסרים שהם טובים. ככל שהם רוצים להעביר מסרים שהם טובים, אנחנו מסכימים איתם שמעבירים את המסרים בצורה יותר אפקטיבית, אבל שים לב שמאפיין לא ידחו את הנטל של האמנות מעבירה מסרים טובים. ובלי זה הקשר שלהם לא מביא לאימפקטים חשובים בעולם האמיתי. דבר שני, אמנות לדעתנו היא כלי להשגת מטרה כלשהי. ובגלל שאצלנו, והיא לא חשובה בפני עצמה, ואצלנו אנחנו, האמנות עושה דברים שליליים, לכן אנחנו לא רוצים לקבל אותה. אז האמנות באופן כללי לא חשובה, אבל איך זה משפיע על פגיעה עצמית, זה לדעתנו הרבה יותר חשוב. איפה אפשר להוציא אנשים מהמקום של פגיעה עצמית יותר? עוד אחד אומרים שאמנות מלאה בהסברים וסיפורים, האמנות הזאת מלאה בסיפורים ודברים של איך לצאת מהמצב הזה מלכתחילה, ויש טלפון של ארן ליד הזה, וכזה ידעו אנשים להתקשר. מה הבעיה? יש את המיסקרקטריזציה של מי הוא האמן ומה הרצונו שלו מלכתחילה. אנחנו חושבים שהאמן לא מישהו שבנבלנט וכזה רוצה לעזור לאנשים. האמן בדרך כלל סתם רוצה לפגוע בעצמו, הוא בן אדם שהוא בעצמו דיכאוני. הוא רוצה להראות לאנשים כמה כואב לו, ולכן הוא פוגע בעצמו. הוא לא רוצה להראות לאנשים איך לצאת מהמצב הזה. בהכרח, הוא רוצה להראות שהדבר הזה הוא לגיטימי, במיוחד שאנשים מעריצים אותו על זה, הוא רוצה לקבל לגיטימציה של הרגשות שלו. ואז לא ברור למה הסיפור יהיה חיובי. הסיפור הרבה פעמים הוא פגעתי בעצמי ואני אמשיך לפגוע בעצמי. ולא פגעתי בעצמי ויצאתי מזה. דבר שני, לא נראה לי שיש מספר של ארן ליד כל פיד של אומנות כזאת. א', הרבה פעמים אומנות רואים אותה באינטרנט, על ידי, בפידים, בפורומים, ביוטיוב וכל מיני דברים כאלה, לא ברור למה הכל יש מספר של ארן. ודוגמאות מהמציאות, נגיד בוג'ק הורסמן, סדרה מצוינת אגב, אבל אני חושב שהיא מביאה לפגיעה בעולם האמיתי, כאילו זה סדרות שיש תחתן נורמליזציה, ואין עבור כולם הזרות כזה, אל תתאבד, זה באמת נשמע ממש מוזר. אנחנו חושבים שלהפך זה משיג את ההפך מזה, כי זה לא סיפור חיובי, זה סיפור שהוא שלילי. ואז עוד אחד אומרים, זה נותן לך תחושה שאתה לא לבד, שיש מישהו שמבין אותך, ואז לא סביר שתמצא לפגוע בך מלכתחילה, כי הבדידות היא מה שמביאה אותך לאובדנות. מה הבעיה בקייס הזה? שיש להם הנחה שלא נדחו אף פעם, שאנשים האלה הם בודדים מלכתחילה. אני חושב שההנחה הזאת היא אינה נכונה, כי אני חושב שבן אדם שהוא אובדני, או שהוא פוגע בעצמו, רואים את זה עליו. מכמה סיבות? א', הוא השתנה מבעבר, זה איזשהו שינוי דפוס על הבן אדם הזה, ואנשים בסביבה שלו רואים את זה, המשפחה שלו, החברים שלו, הצטע. דבר שני, יש סימנים על הגוף במובן שהאנשים דווקא הרבה רוצים לראות שהם פוגעים בעצמם, כי זה cry for help, אז הם לא מסתירים את זה מאנשים שסביבה, כי הם רוצים שאנשים יעזרו להם. דבר שלישי, לכל בן אדם יש אנשים שנמצאים סביבו, כל איזה טינג'רס ש... האוכלוסייה כנראה הכי פגיעה לאובדנות, אז הם נמצאים בפאקינג בית ספר. אנשים רואים את זה עליהם, והם לא באמת כאלה בודדים כמו שהם מייצגים את זה. מה הבעיה? שהאנשים האלה בסטטוס קוו דוחפים אותך לפסיכולוג, דוחפים אותך לפסיכיאטר, הם שולחים אותך ליועצת או לאשפוז כשאתה צריך את זה. ואתה באמת מרגיש שאנשים האלה לא, אתה באמת מרגיש שאנשים האלה לא מבינים אותך, כי זה קצת כמו ילד שרוצה סוכריה, ואז ההורים שלו לא נותנים לו את הסוכריה הזאת, ואז הוא מרגיש שההורים שלו לא באמת מבינים את הרצונות שלו, אבל בעצם הם עושים את הדבר שהוא טוב בשבילו. כשיש את האמנות הזאת, האמנות מאפשרת לך, דווקא מבודדת אותך יותר. כי עכשיו המקום שאתה מרגיש שמבינים אותך, זה בבית, מול המחשב, בבדידות, שאתה רואה את האמנות הזאת לא ליד כל אחד אחר. אז יותר סביר שתהיה בבדידות, כי המקום היחיד שאתה מבינים אותך זה לבד, לעומת זאת שאין לך את המקום הזה, אתה חייב לראות את זה לאנשים אחרים, כי אין שום מקום אחר שמבינים אותך. זה גם נותן לך לגיטימציה להתנגד לאנשים ששולחים אותך לפסיכיאטר ולפסיכולוג, כי הם לא באמת מבינים אותי, הם טועים, הם לא יודעים מה טוב בשבילי, אני נותן לגיטימציה לרגשות שלי מהאמנות הזאת, אוף אחד.
גם אם אנחנו שמים את המסמר האחרון למיעוט, רוב מי שטיפינג פוינט, הוא היה פוגע בו במוקדם ומחר. לא, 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 אתם מפספסים את הנקודה. יש היום מנגנונים בסטטוס קוו לצאת מהמצב הזה. האומנות הזאת מאפשרת לאנשים להצדיק לעצמם להתחמק מהמנגנונים שיש בסטטוס קוו, לעשות לגיטימציה לרגשות שלהם שהם דווקא רגשים. ואז אופשטיין אומרים לנו, אבל למה שהם יפרשו את זה ככה? הם דווקא יפרשו את זה דרך הביקורת של האומנות, ולא דרך איך שהם רוצים לפרש את זה. א', מי פאקינג קורא ביקורות של אומנות? זה נראה לי כל כך מסביר שבן אדם עובדי הולך וקורא את הביקורת של האומנות אחר כך. כשאתה רואה סדרות טלוויזיה, אתה פשוט נהנה מהטלוויזיה. דבר שני, אנשים נוטים לפרש דברים בצורה שהם הכי רוצים לפרש דברים. אנשים שרוצים לפגוע בעצמם, הדבר שהם רוצים לשמוע זה שזה לגיטימי לפגוע בעצמם. אל תיתנו להם לקחת את המסר הזה. זה כל כך בעייתי. הדבר השלישי, אז אנחנו חושבים שבעצם האמנות הזאת מאפשרת לך ליפול מחדש ומונח את המנגנונים שיש בזה, תצאו לצאת מזה כפי שהילד מן התחת. דבר שני, איפה אנשים נופלים לתוך המקום הפגיעה העצמית יותר? אנחנו נותנים לכם פה שני קייסים שבקושי עונים להם. אחד, אנשים מקבלים טריגרים על זה, בין אם כי הם שמעו את זה בטעות, בין אם כי זה עלה ביוטיוב, בפיד של היוטיוב שלהם, בין אם כזה הם סוג של חושבים את זה, סוג של מחפשים את זה והם רוצים את זה לכתחילה, וטריגרים שולח אותך שוב פעם מחדש ומחדש למצב שאתה יצאת ממנו כבר וחוזר עליו. דבר שני, הקופיקאט סינדרום, אנחנו אומרים לכם שהרבה אנשים שיש להם מחלות נפש ויכולים לעשות דברים משוגעים, אבל אני לא אומר לך במיינדסט של פגיעה עצמית. דרך כלל יש כל כך הרבה גלוריפיקציה לאומן, ואנשים שהם סופר ססקטיבול להשפעות חברתיות, אז אנשים מחקים אותם ופוגעים בעצמם יותר. אנחנו חושבים שמכל הסיבות האלה הרבה יותר אנשים פוגעים בצד של אופס ותתמכו. למצליף הממשלה, כדי לסכם את ספסל האופוזיציה ואת הדיבייט כמכלול, אנחנו צריכים לקרוא למצליף האופוזיציה, הלכת. כן? אוקיי. הסיבה שאנחנו מצליחים בדיבייט היא כי אנחנו מסבירים לכם למה הדבר הזה מביא לנו חברה שיכולה להתמודד עם בעיה באופן הכי חזק. זה הדבר הכי חשוב בדיבייט, ואנחנו מדברים על זה אחרי זה. לפני שאני אכנס לדברים, אני רוצה קצת להוציא את ממחק מהדיבייט, אני חושב שאני קצת חיים בעולם אחר. דבר ראשון, הם אומרים בתחילת הנאום שלהם, הקריטריון שלנו זה אומנות טובה, כפי שאפילו, כאילו מן שתיים מסבירים, כאילו לא ברור למה זה טוב, ואנחנו תועתנים, כאילו קוסמטים, whatever. מעבר לזה, יש להם הרבה אנליזה של, האומנות הזאת היא כבר נורא פרובוקטיבית, כאילו תגיע לכל מקום, תשתלט על העולם, האומנות הזאת קיימת כרגע, כפי שאנחנו אמרנו ב-POI שלנו, לממחת עם מיליון סיכולי אינגייג'מנט, בסטטוס קוו בבירור זה לא האומנות הכי חולה, לא ברור למה כל האימפקטים שלהם קוראים זה. אני חושב שאנחנו רוצים לדבר בהרחבות בחדר בשלב הזה. שני שאלות בדיבייט שאחרי שנבין מה האמת לגביהם נוכל נבין דבר, כאילו לא בדיוק, כאילו חצי קלאץ' פשע. אחד, זה אל מי האומנות מוגיעה? שתיים, איך האומנות מתקבל? ברגע שאנחנו מבינים את העולם, אז טריוויאלית אנחנו יודעים מה קורה, נכון? אז, דבר ראשון, אל מי האומנות מגיעה? אופ אחת מדברת בעיקר על זה שאנשים כאילו עצובים כזה, רואים את האומנות, רגישים שקוראים אליהם, רואים את האומנות, וכאילו, וזהו, אנחנו מנתחים לכם הרבה יותר טוב למה, א', אנשים שרואים את האומנות מרגישים ש... כאילו מרגישים שהיא מדברת עליהם, לא. וב' למה קריטית, האומנות הזאת הולכת להגיע להרבה אנשים שהם לא כבר נמצאים בתוך האזור הזה, שכן, שהם לא כאילו רוצים לעשות פגיעה עצמית או בדיכאון, אבל כן יכולים להיות שאמפתיה, וזאת האומנות הזאת תגיע אליהם מסיבות שהיא פרובוקטיבית, כי היא מגיעה אליהם, והם האנשים החשובים יותר בדיבייט הזה שרוצים לתקן את החברה. מה מהם שתיים אומרים? מהם שתיים אומרים לנו את הדבר הזה, תקשיבו, יש לנו אלגוריתמים באינטרנט, אנחנו הולכים לראות פגיעה עצמית, עושים לעצמם טריגרים ואולי דברים רואים את זה. כמה דברים. דבר ראשון, הם אומרים, כי יש שני סוגים של אומנות שמהם שתיים מדברים עליהם בגדול. אחד זה דברים עם בוג'ק הורסמן, השני זה דברים כמו איזה מישהי שרוצה שיעור לבוא. זאת אומרת, שני דברים נורא רחבים. אני חושב שהדבר השני, אף אחד לא הולך לראות מישהו לחפש אותו. סורי, יוטיוב לא ממליצים על דברים כאלה. לא סכנה אלגוריתמית. בוג'ק הורסמן, מאוד לא ברור לי למה בוג'ק הורסמן ומוטרס ודברים כאלה הולכים לגרום לבעיות. שימו לב שהם צריכים לגנון שבו אין שום דבר מהדברים האלה, לא רק המקרים הרעים של נגיד, לא יודע, 13 reasons why שבוצע רע, הם לא צריכים, כאילו הנטל של מן זה שהאומנות הזאת היא רעה ככלל, או למה כל האומנות הזאת הולכת להתבצע רע, לא הסבירו שום דבר מזה, ואני האחרון, אז עכשיו הם לא יכולים, כן? זה, וכאילו, ולכן הם לא מסבירים לנו, הם לא מסבירים כאילו את הנטל של הקיסים, זה למה כל האומנות הזאת בגדול היא רעה. כן, ואז בנקודה אלגוריתמית היא לא, היא יחצית לא עומדת, ואנחנו חושבים שאנחנו מגיעים לעולם שאם אנשים הולכים ומחפשים את האומנות הזאת ספציפית, אני לא יודעת כמה הם כנראה ימצאו אותה, האומנות שהיא פרובוקטיבית ועולה לדיסקורס, בעיקר אצל אליטות של החברה שהולכים לה, שכפי שנבואות מדבר, הולכים למקומות האלה ורואים אותם אחר כך, וכל מיני כאלה, הם רואים, הם נחשפים, הם מבינים יותר טוב ומזדהים, וזה מה שגורם לחברה שלנו להתנהל באופן יותר טוב. לא הטינג'ר סויסיידל שהולך לקבל המלצה של משהו יותר פרובוקטיבי.
עכשיו, מי שבאמת הדבר השני שזה איך הוא מתקבל, מהם שניים. הקייס שלנו זה לא קייס מייסר, זה קייס טריגר לאנשים שרוצים שיחב להם, לאנשים שרוצים לפגוע בעצמו. אתם כל הזמן מנתחים את זה כאילו מדובר באנשים רציונליים בריאים ונפשם, זה לא המקרה. אוקיי, בגדול, אם אנשים רוצים, אם אני... אוקיי, האמת, אני לא... אין ממש דבר מה לאנשים כבר לקראת. אם אנחנו מדברים על אנשים שכאילו, זה הולך להזדרק אליהם, בבירור זה לא ממש המצב, כפי שאני רגע הסברתי, אם זה אנשים שהולכים ומחפשים את זה, אני חושב שהאימפקט על שאר החברה הוא בבירור הדבר הרבה יותר משמעותי כאן. כן, אז בואו נדבר על איך האומנות תתקבל. אני לא אקח אתכם, אבל כאילו תן. זה, אוקיי, אופ אחת. אוקיי, אופ אחת מפספסים נטל קריטי. שזה, מה קורה אחרי שהבן אדם אולי מקבל את התעוזה ללכת לחברה? כפי שנבוא אותו מזה, אין די בטוח שאומר, כאילו, כן? ואם לא, אז אני אומר עכשיו. כאילו, אם בן אדם פונה לאנשים מסביבו ולא מקבל עזרה, אז בכל זאת לא עושים בזה כלום. ויותר מזה, אם בן אדם אחר מזהה את הסימנים יותר טוב, שיותר מודע, יותר אמפתי לעניין, שזה נטל קריטי שהם לא מדברים עליו, הוא יכול לפנות אליו. ולכן, אפילו אם אתם לא קונים את הניתוח שלהם, למה אנשים יותר יפנו, אנחנו מסבירים לכם למה זה חשוב. אם אתם לא קונים את האימפקט שלהם, למה יותר אנשים יפנו, אנחנו מסבירים לכם למה הצד השני יפנה אל האנשים שכואב להם, ולכן בשני העולמות האלה אנחנו נותנים לכם אימפקט משמעותי הרבה יותר ממה שפחדתם אותי, ולכן אנחנו נראה לכם. בקונטקסט של איך הקבלה של האומנות הזאת תשפיע על העולם ותגרום לכך שיש לנו ניהול יותר טוב מבחינת המנטל הלת, וכל מיני דברים כאלה. לא. אוקיי, אז בואו נדבר על מ' 2 ואיך האומנות תתקבל. מ' 2 מדברים הרבה מאוד על איך שאנשים שהם סויסיידליים יראו את האומנות, ויכנסו לטריגר, ואותאבר, והם מדברים הרבה, והם אומרים שזה הדבר הכי חשוב בדיבייט, בגלל שאם האנשים האלה יש איזשהו סממן של דיכאון או חתיכה עצמית או אוטאבר, אז אנשים יראו אותם, ישלחו אותם לפסיכולוג וכאלה. ולכן אם האנשים האלה הגיעו מהאומנות הזאת למצב שבו הם לא רוצים לקבל את העזרה, אז זה רע. זה הקייס של מ' 1, כאילו שהאומנות הזאת שמה אנשים במצב שהם לא יכולים כאילו להשיג עזרה, וזה רע, כן? למה זה לא נכון? דבר אחד, שימו לב, בדוגמאות שנותנים כמו נגיד בוג'ק הורסמן, שאני חושב שרוב שמתנהלת עם דברים כמו דיכאון וכאווה עצמית, כאילו עם הרבה מאוד נואנס. לא רואים בוג'ק הורסמן כזה, וואי, אני לא צריך ללכת לפסיכולוג, אני צריך להיות כמו בוג'ק, וכאילו פשוט להרוס לגמרי את החיים שלי, לא הולך לגרום לכיף, כן? שאנשים רואים את המקומות האלה, כאילו הסדרות האלה לרוב, כאילו הסדרות היותר מיינסטרים לרוב, שזה, אוקיי, הסדרות היותר מיינסטרים, שזה מה שהרוב המוחץ של האנשים שהם כזה באמת יחד לטיקטוק או whatever הגיעו אליו, הם נעשות על ידי אנשים שא', מאוד אכפת להם מהנושא הזה, בגלל שלאנשים שאין להם הרבה מאוד פאשן מכיר את הדברים האלה, וככל שהדברים האלה יותר, לא נותנים להם סדרות, בגלל ש רוצים לעשות מסע טוב, בגלל שזה ממש בין VR לעשות את הדברים האלה רע. האמנים שעושים את הדברים האלה, הם בגדול, הם מונעים מרצון של לשתף את החוויה שלהם עם אנשים אחרים. אני חושב שרוב האנשים האלה אנשים, הם אנשים שחסית יצאו מזה, רוצים לעשות, ורוצים לעבוד. בגלל שאם היו מזוכיסטים מטורפים כמו שמ' 2 מדברים עליהם, אז המפיקים וכו' לא יכולים לעבוד איתם, ודאי נשאר בעיקר בתור כאילו אמנות אבנגרד נישה שפחות משפיעים עליהם. ולכן אנחנו חושבים שהרוב מוחץ של האומנות הזאת הולך להיות יחסית טייסטפול, יחסית בסדר, ויחסית לכוון אנשים בקטע שאתם תקשיבו, מדברים אליכם, אתם יכולים להשיג עזרה, זה בסדר, ויותר חשוב היא נגישה לשאר החברה, שיכולה להרגיש את הדברים האלה, להבין אותם, לזהות את הסימנים יותר טוב, כי עם כל הכבוד בפריימינג של M2, לא כל האנשים כזה יום מסתכל על החתך שלי, תעזור לי, כן, הרבה פעמים זה סתם מישהו שהרבה יותר בחדר, סתם מישהו שיש לו קצת מבט נט בעיניים, שכל הזמן נראה דיסטרקטד, סתם מישהו שלא אוכל הרבה דברים, סטטל שאם אתה לא רוצה לחשוב שהילד שלך מדוקה. אתה לא תזהה את זה אם לא תהיה בלוקאוט. והיכולת שלך לעשות אמפתיה וקרדיט באומנות, נטל שאנחנו מוכרים לכם, שאתה יכול להזדהות עם הבן אדם אחד השני, להרגיש אפילו בעינים הכי גרועים שלך כמה הרבה יותר גרוע זה יכול להיות, תחפש את הדברים האלה אחרת. וכשאנשים הבריאים בחברה, יש להם מוטיבציה והבנה וחינוך טוב, שהסברנו לכם עם האומנות מזיגים את כל הדברים האלה, למה יש להם את היכולת לעזור לאנשים, ככה אנחנו הופכים את החברה שלנו למקום יותר טוב, בגלל שהצד שקשה לו יכול להיעזר. דבר קריטי שאנחנו מוכרים לכם בדבייט, הרבה יותר טוב מכל קבוצה אחרת. תודה רבה.